אדם ומעלה אותו מטומאה לטהרה. מקווה זה דבר גדול. מטהר את האדם, זכך אותו, יש לו כוח גדול. וחשוב מאוד שאדם יזכה ככה לטבול ולטהר את גופו, בפרט לכבוד שבת ויום טוב, מי שיכול לי ביום יום, זה גם דבר גדול. כן, דבר גדול. אדם טהור זה תורה אחרת, זה לימוד אחרת, זה תפילה אחרת, כמובן. ומה אנחנו רוצים בחיים שלנו, רבותיי, אם לא לטהר את עצמנו, להזדקך, באמת להיות יותר טובים, ושיהיה לנו גם כן כוח להיות יותר טובים, והטהרה גורמת לאדם לכוח יותר גדול בקדושה, פחות לכעוס, פחות תאווה, פחות, זה, אין מה לעשות, זה דברים שעובדים. רבנו הארי אומר, אמנם המקווה זה לא מצווה, אומר הבעל שם טוב, אבל מה שמקווה עושה, שום מצווה אינה עושה. רבנו הארי אומר, אם יקחו בית בעניין של כמה קומות וימלאו אותו רק ספרים, לכתוב את הסודות שיש על המקווה, זה לא יספיק. יש הרבה כוח במקווה. עצם עובדה שהנכדם נכנס כל כולו לתוך המים, אפילו שערה אחת שלו לא בחוץ, שאם אחד בחוץ הוא לא טהור, זה כמו תינוק שנמצא בבטן של אמא שלו, בתוך המי שפיר. הוא כמו קטן שנולד דמה, שזה גר שמל, ולא טבל, כאילו לא מל, אפילו המילה שלו לא שווה גרוש. גר צריך למול ולטבול לשם גירות, והוא מברך על הטבילה הזאת. הוא מברך אחרי שטבל. למה? לפני שטבל לך יברך אשר קדשנו, מי ציוונו, מי ציווה אותך, מוחמד, סטיבן, אני יודע מי הוא, מה יברך? מי ביקש ממך לברך? אז פה אין ברירה, לכן זה המצווה היחידה שיכול לברך לאחרי. אבל צריכים לדעת, רבותיי, שטהרה זה דבר גדול ועצום. אבל בד בבד עם זה, יש לנו רבותיי דבר אחר שמעלה את האדם מטומאה לטהרה. שזו התורה שלנו. רבותיי, התורה מעלה את האדם מטומאה לטהרה. תורה נותנת לאדם כאן חשיבה שונה לחלוטין משל שאר בני העולם. רבותיי, אנשים לא מבינים מה זה מחשבה של תורה. אי אפשר לדעת מה זה דעת תורה עד שלא נמצאים בתוך זה. חז"ל אומרים דעת בעלי בתים, הפך דעת תורה. הכל הפוך. והכי מצחיק, זה ככה זה, כי הוא נמצא במקום מסוים, שהוא שומע את הדעת של התורה, ודאי נראית לו משונה, כי הוא התרגל לשתות מים מרים, אז הוא נהנה מהמים המרים. הוא לא נהנה מהמים הטעימים. אותי עזבו מקור מים חיים, לחצו להם מורות נשברים. מי שהתרגל, רבותיי, לשתות משהו מר, הוא ייהנה ממנו. כך אדם שלא שתה אף פעם קפה, ושקלו שותים קפה בלי סוכר. תן לו את זה, הוא יתעלף. כך בן אדם תן לו לשתות בירה, שלא שתה אף פעם בירה, הוא יתעלף. והשני אומר, בוא נה, אתה לא מבין מה החיים שלך, איזה בירה שותי? זה בירה של 300 שקל. אומר לו, אדוני, תשלם לי 300 שקל, אני לא שותה את זה. רגע, אתה משוגע? זה רע, איך אתה שותה את זה? בוא נה, זה יין של 3,500 שקל בקבוק. בוא נה, נעל הבוק, אתה והבקבוק. קח את זה מפה, מי יכול לשתות את זה? אתה לא נורמלי. 3,500 שקל ליטר? אתה לא נורמלי, אני עם 3,500 שקל ליטר, 3,500 שקל מתדלק את האוטו לחודשיים. מה אתה? השתגעת? ליטר? מה הולך כאן? נשאל שאלה, רבותיי, מי צודק? זה שאומר שהיין טעים או זה שאומר שהיין לא טעים? הבירה טעימה או לא טעימה? הוודקה, ויסקי, אתה יודע איזה ויסקי זה? זה בעץ אלון משובח, ישנו אותו במשך שנים, אחי! זה ויסקי של 2,000-3,000, סלח לי, אני שואל שאלה, טעים או לא טעים? לא יודע. הוא אומר כן והוא אומר לו, על טעם ועל ריח אין להתווכח. יש תשובה אחת פשוטה. בואו נבדוק את זה אצל מישהו שאין לו דעות קדומות. אתם יודעים מי זה? תינוק. קח ילד קטן. תן לו בירה. הוא צודק. יודע למה? אין לו דעות קדומות. אתה, זה שהתרגלת לזה, זה הפך לך לטעים. באמת זה לא טעים. תדעו לכם רבותיי, זו הבדיקה והאינדיקציה הכי אמיתית שיש. באמת זה פשוט דבר נורא. רק מה? אני מבטיח לך שאם תרגל לשתות מים, חוץ מכבוד המקום, מכבודכם, מהג'ורה, זה לך טעים בסוף. לא יעזור לאף אחד. הרגל עובד. איך מישהו אמר לי? אני אומר לו, בואי, אתה הבאת אותי לאכול את זה. מישהו פעם לקח אותי, לא משנה, לקח אותי לאיזה עדה מסוימת. הוא אומר, אחרי הצום אוכלים את זה, זה גן עדן. אמרתי לו, אני אומר לך את האמת, אני לא יודע מתי מגיע לגן עדן. אני לא יודע מתי התכוונת גן עדן. היום ייקחו אותו, נראה לי זה היום. ממש, זה נראה לי אונליין. אמר לי, מה? אמר לי, לא, זה טעם נרכש. אתם יודעים מה זה טעם נרכש? תאכל הרבה פעמים עד שתרגל. זה לא טעים. זה שאני אתרגל, זה לא הופך את זה לטעים, כי התרגלת לטעם. אחרי שתרגלת לטעם, אתה אומר, וואו, באמת, זה... בסדר.
זה לא טעים. רבותיי, תדעו לכם, שאנחנו צריכים לדעת שבעולם שלנו הדברים מסודרים, הדק היטב, היטב הדק. ויש אנשים, הדעה שלהם שובשת. והם חושבים שככה חושבים. כשאתה מתיישר עם התורה, אתה לא מצליח לחשוב איך פעם חשבת אחרת. כשאדם מתיישר עם התורה, אומר, בואי, הפעם הייתי חושב ככה, ואני לא מצליח להבין איך חשבתי ככה. אתה יודע למה? כי יצאת מהטעם הזה. יצאת מההבל הזה. אדם שפעם היה מעשן סיגריות, מפסיק שנים, מפריע לו ריח של הסיגר יותר אחד משלוש מעשן. זה מציק לו, הוא לא יכול להיות שם. אבל עדיין אתה מעשן. היא הנותנת. היא הנותנת. אדם יעבוד באופסה, הוא נמצא על הזבל. לא חלילה שאני בא לזלזל במישהו, חלילה, אין עבודה, רבותיי, שום פרנסה לא מבזה את בעליה. אשרי אותו אדם שנהנה מיגיע כפיו, שנאמר, אשריך כי תאכל, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אשריו, שיעבוד בזה, ולקר אל תגנוב. פשוט נבלתה בשוקה, תפשוט נבלה בשוק, ולה תאימה, אל תאמר, כהנה, גברה רבנה, תגיד, אני כהן, אני תעבוד. פשוט נבלה בשוק, אל תגיד, זה לא מתאים לי. מה זה לא מתאים לך? תעבוד. תעבוד בזבל, תעבוד. מה? אני הייתי חייב חובות אחרי שקניתי דירה, הייתי עובד בלן במקווה. הייתי עובד גנן. הייתי עובד טיטוי של כל השכונה. פעם מישהו ראה אותי, אהב? אמרתי לו, כן. איך? אמרתי לו, איך? אמרתי לו, צריך להתפרנס, צריך להחזיר חובות. פעם מישהו אמר לי, זה חילול השם. רב אחד פגש אותי. תשמע, זה לא כבוד התורה. אמרתי לו, ולהיות בחובות זה כבוד התורה? זה חילול השם. יום אחד אחרי זה הוא פגש אותי, אומר לי, חשבתי על מה שאמרת, רציתי לבקש לך סליחה, אתה צודק. זה שטויות הללו. זה נגד חזל. אני יוצא חשבון למישהו, למשהו, אני גונב. אני אף פעם לא התביישתי מעבודה. אני אף פעם, לא יודע, אני לא מבין את השטויות הללו. אם זה דבר, ההכרח, לא ישובח ולא יגונה, זה הכרח, זה מה שעושים. אז זה מה שיש בנמצא, זו העבודה, זה מה שהשם רוצה. איי, אני אתבזה בה שאנשים יסתכלו עליי, שתבח שם מולד, אולי יחפר לי עוונות קצת. אבל זה שטויות. ממה? אותה אדם עובד בזבל. אז הוא יושב למעלה באופסה, הוא מחזיק יד, הופ! הוא יושב שם, איזה ריחות, ירחם השם, ישמור ויציל. אתה יושב באוטו מאחוריו, אתה רוצה למות, ואתה רואה את ההוא שם, אבסוט! יש כאלה, הוא מחזיק יד אחת עם סנדוויץ', יד שני סנדוויץ', הוא אוכל. אתה מסתכל, דור ריבונו של עולם, איך הוא אוכל? והם כבר בקיאים בריחות, אומר עצמה, הריח של יום אחרי שבת, היה משהו חזק. זה היה פעם חזק. הוא יכול לזהות לך, זה של יום חמישי. זה של יום שלישי. זה של מוצא השח שלי. זה של מוצא, הוא יודע. הוא מזהה. ואני שואל שאלה. אותו אדם שנמצא שם למעלה, סובל מהריח. תרגל אליו. תוציא אותו מהזבל, למשך שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, הוא לא יעבוד. תן עוד פעם להתקרב. איף! מה איף? מה אתה מצחק אותה? אתה היית פה בפנים? הייתי. זה נעלם. תדעו לכם, רבותיי, הרגלים קונים והרגלים גם אפשר להעלים. אבל יש משהו מושתת בתוך תוכחה, במציאות שלך. ואנוכי נטעתיך סורק. אתה יהודי. ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא. אתם יודעים מה זה? חשבתי היום בסייעתא דשמיא, אמרתי, ישראל. פשט פשוט, גם יהודי שחטא, הוא נשאר יהודי, גם מתנצר נשאר יהודי. אבל ישראל, אף על פי שחטא, יהודי שחוטא, אף על פי תראו אותו חוטא, דה לך בתוך תוכו זה ישראל. ישר אל, הוא מחובר לקדוש ברוך הוא. גם שהוא חוטא כואב לו. לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל, אדוני לא אוהב עם עוד שועד מלך בו. צריכים לדעת, אחים יקרים, המחשבה של האדם מושתתת לפי משהו, איפה שהוא נמצא. אתה נמצא במקום מלוכלך, אתה תריח ריח רע. אתה נמצא במקום טוב, אתה תספוג, הבגדים שלך יספקו ריח טוב. ככה חז"ל אומרים. אני נכנס לבורסקי. בורסקי, מי שלא יודע, זה מקום שמעבדים מורות, זה מקום חוץ מכבוד המקום הכי נורא שיכול להיות מבחינת ריח. הגמרא אומרת, אישה לא יכולה להגיד לבעלה, אני רוצה להתגרש ממך. את יכולה לרצות. אתם שמעתם פעם שאוטו אומר לך, אוטו אומר לך, תשמע, אני לא רוצה אותך. תרצה אותי, לא תרצה אותי. אני קניתי אותך, לא תקנית אותי. הבעל קנה את אשתו. היום זה המצאה של שטויות שהמציאו בדור הזה. היא רוצה להתגרש. יכולה לרצות. עשי סלטות, עשי חומוס באוויר.
את שלי, אני קניתי אותך. לא אתה אמרתי, הרי אתה מקודש לי, אנחנו עדיין לא רפורמים. רפורמים עושים, הוא מקדשת אותו, הוא מקדש אותה. אם תמה אותו, הוא מתמה אותה יותר נכון. קדשת, איזה קדשת? קדחת. קטשת אולי. זה ככה אצלם. אז אין דבר כזה. הבעל קנת אשתו היא שלו. אישה באה לבית דין, אומרת, אני רוצה להתגרש. כל הכבוד שאת רוצה, תחזרי הביתה, שובי אל בעלך והתעלי תחת ידיו. יש אחד שהיא באה ומבקשת גט, אומרים לה תגרשי. אומרים, אבל תחייב לגרש אותה. מי זה? בן אדם שעובד בבורסקי. אשתו באה ואומרת, אני לא יכולה לנשום, הוא מסריח הבן אדם, חייב לתת לה גט. אי אפשר לחיות. שתבינו. אומרת, אומרים חז"ל, אני נכנס לבורסקי, נכנס למקום מסריח, חוץ מכבוד המקום, אף על פי שלא קנה כלום, ריח טוב קלט. איפה היית? אני נכנס לבסם. אני נכנס לחנותו של בסם, חנות של בוסם. אף על פי שלא קנה כלום, ריח טוב קלט. בונה, איזה בוסם? איזה בוסם? היית בחנות. אדם נכנס למקום רע של עוון ועבירה, גם אם לא קנית כלום, סירחון רוחני נדבק לך. אדם נכנס לתורה, לבית כנסת, גם אם לא אמר כלום, לא עשה כלום, קלט ריח טוב. חז"ל אומרים, על הפסוק אשרי יושבי ביתך, בואו נלמד הלכה ביחד. ההלכה אומרת, שבית הכנסת אין עושים אותו כפנדריה. מה זה כפנדריה? הגמרא אומרת, אדמקפנה דרי אעול בעה. במקום שאני אשיב, אדמקפנה, בואו נסביר מילה במילה, אדמקפנה, עד שאני אקיף, דרי, שורות הבתים, אעול בעה. הבית כנסת פה מקצר לי דרך, עשו מדלת הזאת, עשו מדלת השני, וואלה, עקפתי, איזה דרך קיצור. הלו, הלו, תרגע, בית כנסת זה לא דרך קיצור, תעשה עיקוף. אוי ואבוי למי שעושה את הבית כנסת כפנדריה. מה זה, דרך קיצור פה? אדם רוצה להיכנס לבית כנסת לקרוא לחברו, אסור. מה זה דרך כנסת כל חבר שלך? מה כן מותר? ייכנס ויאמר איזה דבר הלכה. ויאמר איזה דבר הלכה. ואם אינו יודע לומר דבר הלכה, יאמר לתינוק פסוק לי פסוקך. תגיד איזה פסוק, תגיד איזה הלכה. גם זה אין. ישב. ישב דקה ויקום. מה ייתן לי הישיבה? עצם הישיבה בבית הכנסת זו מצווה שנאמר אשרי יושב ביתך. מה, אני שואל אתכם שאלה, מה זה? שבת כנסת. שב, גולם. יש לנו גולם במעגל. מה שבת כנסת? מה זה ייתן לך? אף על פי שלא לקח כלום ריח טוב קלט. שמעתם על הסיפור על יוסף משיטה? בואו נספר אותו, מה אכפת לכם? אפילו שאתם מכירים אותו, תמיד זה מחדש. יוסף משיטה, רבותיי היה, הגיעו הרומאים עם מח שמם ויאבד זכרם, רומאים זה היו, היוונים, אני כבר לא זוכר, לא משנה, אלו ואלו נשרפים בבית הדשן, עם מח שמם שתיהם אותו דבר, ורצו להיכנס לבית המקדש ולקחת שם את כלי בית המקדש הרשעים הללו, עם מח שמם ויאבד זכרם. הם בעצמם מפחדים להיכנס. גו יודע מה זה בית מקדש. מה הם אומרים? מי מוכן להיכנס מהיהודים? מי ייכנס? מי שיכנס, אנחנו ניתן לו פרס גדול. מה הפרס? הכלי הראשון שהוא יוציא מבית המקדש? שייך לו. וואו. מי מתפתה מדבר כזה? אתה משוגע לקחת את בית המקדש, להטיל אותה בידיים של האויב? מה זה, תמר זנדברג? תגיד, אתם השתגעתם? איזה, זה לא, מה זה, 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 זה בנט. אין דבר כזה, לא יכול להיות. עם קור תם שלו לאויב, את התורה שלו לאויב. אלא מוכין את התורה, מוכין את השבת, בשביל הכבוד שלהם. רבותיי, היה יהודי אחד ריק ופוחז, קראו לו יוסף משיטה. אותו יוסף משיטה בא לרומאים ואומר להם, היה בן אדם ריק ופוחז. אמר להם, אני נכנס. אתה נכנס? וואלה, כנס! הדבר הראשון שאתה מוציא שלך! וואלה. נכנס פנימה. ולא פחות ולא יותר, הוא הולך ולוקח את מנורת הזהב. מקשה אחת, זהב טהור. איזה מנורה שווה מיליארדים. והוא יוצא איתה החוצה. אומרים לו הרומאים, וואלה, סחטן. אלא יש לך טעם טוב, הלכת על הכי טוב, אה? עיניים טובות יש לך, אתה יודע לעבוד. אמרו לו, כן, תראה, אתה יודע, אתה הוצאת את זה, אבל זה כלי יותר מדי רציני בשביל אדם פשוט כמוך. זה ראוי למלך. אתה אידיוט, אתה אדם פשוט. שכאלה חושבים אידיוט זה משוגע.
מה זה אנגלית? אידיוט. הדיוט. כהן הדיוט. מה זה כהן הדיוט? כהן אהבל. כהן הדיוט זה כהן פשוט. אומרים לו, אתה הדיוט, אתה אדם פשוט, מה פתאום? אתה יודע מה, את זה תשאיר לנו? הדבר השני שתוציא שלך. ואתה, אתם מבינים באיזה אדם מושחת מדובר כאן? יש למישהו מושג להבין באיזה אדם מושחת מדובר פה? באיזה פרא אדם? לאיזה רמה הוא הגיע? שהוא מסוגל לעשות מה שגויים מפחד לעשות. הגויים כולם שואלים אצל הרומאים, אף אחד לא מוכן להיכנס. ובא לך יהודי ונכנס. ולא, הגוף שלו לא רועד. הוא לא, אפילו לא מניד אפה, הוא מביא את המנורה. אתם מבינים על איזה מושחת מדובר פה? זה אדם שאין לו ורידים. כנס פעם שנייה. עלינו. מה שתוציא עכשיו שלך. שימו לב רבותיי, איזה תפנית, איזה מהפך, איזה טירוף. זה לא הגיוני בכלל, זה מטורף. כאילו מה, הוא פתאום נהיה דתי? הוא אומר להם, חבר'ה, אני לא נכנס יותר. אני לא דורס יותר. מה, אתה לא זוכר את הדרך? עכשיו היית בפנים. עכשיו עוד סיבו. אמר להם, אוי לי שהכעסתי את בוראי פעם אחת, ואך הכעיסנו בשנית? איך אני יכול? אני הלכתי נגד הבורא, אני מורד! אני לא נכנס. אני יודע, אתה מטומטם? מה, אתה מזעק אותה דתי עכשיו? נדע, אתה היית יותר מערבי. פתאום נהיית לי רב, היי לי שהכעסתי את בוראי, יאללה, נו, מילים של שבת. כנס, כנס. אמר להם, חבר'ה, אני חוזר על המילים עוד הפעם. אוי לי שהכעסתי את בוראי פעם אחת, ואחר כיסנו בשנית. שוגע לגמרי. אמרו לו, אתה יודע מה, אם תיכנס, גם נעשה אותך ראש העיר. אמר להם, חבר'ה, ראש העיר, ראש הקדחת, לא יעזור לכם כלום, לא נכנס. נעשה אותך כך, ניתן לך עוד כסף, כלום. לא מצליחים בטוב, מצליחים איומים. אנחנו נקרע אותך, אנחנו נשבור לך את העצמות. תעשו מה שאתם רוצים. אין מצב שאני מכריס את הקדוש ברוך הוא פעם שנייה. רבותיי, אתם יודעים מה עשו לו? חתכו לו את כל הגוף עם מסור. והוא בתוך ששחותכים אותו, הוא צועק, אוי לי שהכעסתי את בוראי פעם אחת, ואך הכעיסנו בשנית. רבותיי, הוא מת, ויצא בת קול ואמרה, רבי יוסף משיטה מוכן ומזומן לחיי העולם הבא. בחר רבי ואמר, יש קונה עולמו בשעה אחת. בחר רבי ואמר, לא דיים לרשעים שמקבלים אותם בתשובה, אלא עוד שקוראים להם רבי. רבי יוסף משיטה? לפני זה זה היה ערבי יוסף משיטה. איך רבי? תראה לאן הוא טיפס. רבותיי, כולם שואלים, מה קרה ליוסף משיטה? הוא שמע את מי? איזה הרצאה הוא שמע? הוא לא שמע כלום. הוא שמע קול של רומאים ויוונים, של חיות טרף. ממה הוא קיבל לירת שמיים? מה קרם לתפנית? בואי נעשה בן אדם שאוכל חזיר, אוכל ביום כיפור, לא רואה בעיניים. מה קרה שם? התשובה, רבותיי, אומרים שמספיק ליהודי להיכנס פעם אחת לבית המקדש, ההשראה שמה, כל הראש מתהפך. אשר יושב בביתך. נכנסת? לקחת ריח טוב. תפסת במנורה שאהרון הכהן הדליק אותה. אה? ואהרון הכהן, רבותיי, כשהיה מדליק את המנורה, בעטיבו את הנרות יקטירנה. שאהרון הכהן היה מדליק את המנורה, היה מדליק עד שיהיה עליו שלב את עולם מאליה. להדליק, רבותיי, בהתחלה את הנרות, כל יהודי זה נר. נר השם נשמת אדם, והיה מכוון להעלות את נשמתו של כל יהודי מעלה מעלה. הוא מחזיק במנורה. רבותיי, זה היה מספיק כדי לחשמל אותו ולשנות אותו מקצה לקצה. שאנחנו נבין, רבותיי, מה עושה לנו כניסה פעם אחת לבית השם. ולהפך, בר מינן להבדיל. אוי ואבוי למי שיעיז להיכנס לכנסייה של נוצרים. זה עוון פלילי. יש אנשים חושבים, אני הולך טייל בעולם, אני נכנס לכנסייה. אוי לך מיום הדין. אוי לך מיום הדין, רבותיי, זה עבירה חמורה ביותר. רבנו הארי אומר שזה אחד הדברים הכי נוראים שמתמאים את האדם מגוף ועד בשר. מנפש ועד בשר. אנחנו היום נמצאים בהילולה של אור החיים הקדוש, שהוא נקרא אחד האנשים שקראו לו אור החיים הקדוש. אדם שקידש את עצמו קדושה נוראה ונפלאה.
אדם שכל כולו היה קודש לשם, עד כדי כך שבדור שלו אמרו עליו צדיקים, יסודי עולם, שהם בעצמם היו ענקים. הלוואי שנזכה לזכך את הנשמה שלנו כמו שהיה מזוכך גופו של אור החיים הקדוש. שתבינו על מה מדובר. יהודי צריך לרצות להזדכך. כל כניסה לך, שלך לבית כנסת, כל לימוד תורה, הלוא דברי כאש נאום השם, האש הזאת היא מצרפת, היא מנקה. התורה מתארת אותך. וזה רבותיי אומר בלעם הרשע בנבואה שלו. מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל. כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כאהלים נטע אדוני, כארזים עלי מים. חז"ל, מה זה מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל? על מה הוא מדבר? על מה מדבר? מה טוב הוא עליך יעקב? מה זה הוא עליך? אלא הוא עלי תורה. משכנותיך ישראל, כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כאהלים נטע השם. נחלים אני מבין, גנות עלי נהר מובן, אהלים זה בסמים. מה העניינם אומרת הגמרא של בתי כנסיות ובתי מדרשות, זה מה טוב הוא עליך יעקב, אצל נחלים. מה טוב הוא עליך יעקב, כי נחלים ניטיו. מה הקשר בין נחל לבין אוהלי יעקב לבין בית כנסת? נכון שזה היה מאוד יפה, אם היה לנו ליד בית כנסת איזה נהר, זה היה סבבה, אולי נזכר בבעל שם טוב, אולי נטבול גם, נשבור את הקרע. אין שום קשר בין כנסת לכאורה, בין כנסת לבין מים. אומרים חז"ל, הקשר הוא קשר אדיר. כמו שהנהר מעלה את האדם מטומאה לטהרה, כך בתי כנסיות ובתי מדרשות מעלים את האדם מטומאה לטהרה. אתם מבינים את זה? אנשים חושבים שמה שמדבר זה רק מקווה, אח שלי, טהרה של תורה, טהרה של תפילה, טהרה של כניסה לבית השם, טהרה של כניסה לבית השם, טהרה של כניסה לשיעור תורה והקשבה. רבותיי, והפכת לאיש אחר. הראש שלך נהיה חושב אחרת. מנקים לך את הראש. אני אמרתי, אנשים אומרים, עשו לך שטיפת מוח, היית בישיבה? בטח שעשו לי שטיפת מוח. ברחוב הכניסו לי כל כך הרבה זבל, חייבים לשטוף. ודאי ששטפו לי את המוח. הם מדברים על שטיפת מוח? יום ולילה הם מדברים נגד התורה. הם אלופי השטיפת מוח. רבותיי, אין בעולם אלופי שטיפת מוח כמו אלה ששונאי התורה. הם אלופים בשטיפת מוח. הם אלופים בלשקר את העם. התורה מציגה את הכל פה, כאן ועכשיו. מציגה לך את הכל, הנה זה פה, תסתכל על זה אתה, פתח עיניים. הם חושבים בשבילך ואומרים לך גם מה אתה צריך לחשוב. ואומרים לך אם תחשוב אחרת מהם, אז אתה תהיה פשיסט ורוצח ולא יודע מה איך יקראו לך. אסור לך לחשוב אחרת. מה אנחנו, השמאלנים יחליטו מה תחשוב, מה תאכל, מה תישן, אם יהיה לך חוף מעורב או לא. איזה חוצפה שאין דוגמתה. גוז'נסקי, זנדברג, מיכאלי, כל ירחם השם. לא יודע אם מותר להזכיר את השמות שלהם בכלל. לא יודע. רוצים לעשות חוק שאסור שיהיה חוף, חוף נפרד. מה אתם רוצים, תגידו? אני הפרעתי לכם בחוף. מה אתה רוצה מאיתנו? אנחנו באים לחוף, יש לנו חוף סגור. בדרך כלל נותנים לנו חוף כמו גטו, כזה קטן. לא מתנדבים יותר מדי. החרדים שם מתערבבים, מה הבעיה שלך? גברים ביום שלהם, נשים ביום שלהם, מה הבעיה שלך? מה, אני חייב להתערבב עם נשים? מה אתם רוצים? אז באותו חנוכה שעשינו את המסיבת חנוכה, שהלכו והגישו נגדנו תביעה, איך אתם מעיזים לעשות אירוע רב משתתפים שעושים הפרדה בין גברים לנשים, זה הדרת נשים. אני אמרתי לך לבוא לאירוע שלי, אני אמרתי לך מה לעשות באירוע שלך. תראו לעצמכם רבותיי, אני אבוא הפוך. הממשלה עכשיו תהיה ממשלה חזקה של חרדים, ואני אומר שאסור לעשות אירוע נפרד, אירוע מעורב. אתם יודעים מה יהיה פה? כפייה דתית! מי אתה שנכנס לי לחתונה? לא, חייבים להביא גם זמרת, עוד מעט תהיה חוק. זמר, מה עם זמרת? מה, לא עשו ככה לרב פירר, שהוא עשה ערב גדול, אדם שמוסר נפש למען עם ישראל, כל רגע מוסר, מסר וממשיך. ברפואה, פילי פלאות, הוא עשה ערב, יצאו עליו כל התקשורת, איך הוא העיז לעשות ערב, הביאו זמר ולא הביאו זמרת.
בוא נה, זה ערב של חרדים, רבנים. מה יביא זמרת? בואו נשאל אתכם, איך אתם עושים אירוע חילוני ולא מביא רב שיגיד דברי תורה? מה אתם משוגעים? מה אתם השתגעתם? מישהו פה נפל על השכל? אתמול בלילה, הרבה זמן, מסכנה, אשתי לא הוצאת אותה מהבית. יאללה, בואי. 11 וחצי בלילה הייתי בפארק לאומי, עשיתי את הסיבוב. דממת על חוט, שקט. כלב אין שם. אמרתי, מה קרה, ריבונו של העולם? איפה כולם? אני מתקדם, מי שיודע, בפארק לאומי יש אמפי כזה, מלא כיסאות, יש את האזלוד, איזה 1,000 כיסאות, 2,000 כיסאות, לא יודע כמה. אני רואה הכל מפוצץ אנשים, שמו שם מסך ענק וכולם רואים יורו. איזה צעקות. חשבתי שהגעתי ליורו. בדקתי, לא עליתי על מטוס בטעות. איזה צעקות הם שמים, כאילו קיבלו את התורה. חשבתי שמורים לעשה ונשמע, לא ידעתי. ניסיתי להקשיב. אמרתי, אולי מתן תורה והפסדתי. רבותיי, בית משוגעים אנחנו חיים. למה לא הביאו לשם רב? אחרי היורו, כמה דברי תורה. אין אתם משוגע? מה בלבולי מוח האלה, רבותיי? מה בלבולי מוח הללו? העולם נהיה משוגע. הם חושבים בשבילך, יש יותר אנשים אלימים מאלה שמייצגים את החוק והצדק? רבותיי, אנחנו צריכים לדעת, אין מקום בעולם שמדבר אמת, כמו בית המדרש. מי שיראה את ויכוחים בגמרא, יראה את האמת האבסולוטית, ששם לא נושאים פנים לאף אחד. אנשים שאומרים רבי שמעון בר יוחאי, בטח רבי שמעון, על המוח שלנו, אין כרבי שמעון. אבל יש, רוב המקומות אין לך כרבי שמעון בר יוחאי, אין לך כמותו, רוב המקומות אין לך כרבי שמעון. אבל הוא היה גדול, מה הקשר? רבי שמעון ורבי יהודה, הלכה כרבי יהודה. רבי שמעון ורבי מאיר, הלכה כרבי מאיר. איפה רבי שמעון? מה הקשר? אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הלכה זה עוד עניין. אבל אנחנו מבולבלים. אנשים משוגעים. מחלוקת? אוהבים אחד את השני אהבת נפש, בלי שום קשר. הוא אמר דעה, הוא אמר דעה. רבנו הארי מסביר שעל פי העולמות יש עניין שזה הלכה כמו כך והלכה לא כמו כך. אתה מבין, אבל אלו ואלו דברי אלוקים חיים, הכל אמת. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אחים יקרים, אין מקום בעולם שמתאר לך את השכל. אנשים שותים מים טהורים, טעמי ארבע. הוא הולך ומביא מים של סן בנדטו. אתה יודע איזה חברה זאת, אחי, חבל לך על הזמן, זה מההרים של האלפים. איזה אלפים, מילאו אותו בברז, בבאר שבע. חרצה ברצה, בבלחת המוע. קשקושים. הרי הכל בנוי על יסוד של בלבולי מוע. מה אם לך, אומר לך, אני אוהד את מכבי תל אביב. אני כל הזמן יש לי קושייה גדולה. מכבי תל אביב? 5 מתוכם קושים. אף אחד לא מתל אביב. הם לא קשורים לאזור. איך אתה אומר, מכבי תל אביב? לא, זה... קנו אותם. יש בזה הלכות. צריך לדעת ההלכה איך זה עובד. הרי שקנו אותם, אז יש בזה חלות של, של מכבי, מכמוך באלים השם. אוי, איזה שטויות, אנחנו חיים. וכולם. הבת שלי שואלת אותי בדרך, שתהיה בריאה, הולכת איתי, אומרת לי, אבא, מה? מה, מה הם רואים שם? מה יש לראות בכדורגל? מה, זה בועד, זה בועד. מה הם עושים? אתם יודעים, פעם היה אחד הגדולים, ראה, משחקים כדורגל. למה הם רבים? תביאו להם עוד כדור, הוא אומר להם. באו לרב שלמה זלמן, נוער בחלב השלום, אמרו לו, הרב, רוצים לשחק כדורגל בשבת. מה הרב אומר? מה הרב, ילדים, מה אתם רוצים ששחקו? אבל לא ילדים. אנשים, שחקנים. שחקנים? באיזה גיל? מעל 13? אולי 13, יש להם שערות פה. מה, אנשים גדולים משחקים בכדור? אני לא מאמין שיש דבר כזה. מה הם עושים? מה צריך לעשות במשחק? אמרו לו הרב, צריך להכניס את הכדור לשער. אמר להם, אין בעיה, שישימו את הכדור בשער מערב שבת. הוא לא אומר, מה הם רוצים לך? זה משוגעים. תתנו לי ללמוד, אל תשקו לי את המוער. תשימו את הכדור מערב שבת בתוך השער. מה אתם רוצים? תגיד, משוגעים לגמרי. היא שואלת לי, אבא, מה זה השטויות האלה? מה זה נותן? והכי מתפלאה היא שומעת, עכשיו מלא יצאו עכשיו, נגמר המשחק. אז מלא יצאו, אז הבת שלי אומרת, אבא, תראה, ככה כל הזמן הם מדברים על הכדורגל. מה יש לדבר על זה כל כך הרבה? אמרתי, תראי, מה יש להם בחיים? מה יש להם תורה? מה ידברו על רבי עקיבא, רבי מאיר? מה ידברו איזה סוגיה? ראית את הגול, ראית את האור, איזה רשי הביא? מה הוא יכול להגיד? על מה אפשר לדבר? במה אפשר למלא את החיים? אין מילוי.
רבותיי, מי שבא לבתי כנסיות ובתי מדרשות, לומד תורה, לומד תורה, לומד חומש, לומד גמרא, לומד הלכה, לומד ספר התניא של בעל התניא. מה שאתה לומד, חסידות, עבודת השם, מוסר, חובות הלבבות, רבנו יונה, אתה לומד הרמח"ל, אתה... בנה, אתה טובל בתוך מים טהורים, אתה הופך להיות איש אחר. באת פרא אדם, באת יוסף משיטה וחזרת רבי יוסף משיטה. באת אפס מאופס לגיני גיהנום, ובישרו לך שברגע אחד, יש קונה עולמו בשעה אחת, ברגע אחד החליפו לך מגיהנום למוכן ומזומן לחיי העולם הבא. אתה מבין את זה? שנייה אחת. הבדל של זכות צערה בינך לבין גן עדן. הבדל של זכות צערה בינך לבין להיקרא רב, לבין להיקרא גדול. כמה טיפש היה אותו בלעם, שיכל להיות נישא על כפיים, במשך דורי דורות להינשא על כפיים, עד עצם היום הזה, רבותיי, בלעם היה אדם ענק, יכל להיות ענק. בסוף הוא נהיה ענק, הוא נהיה פיל. יכל להיות איש ענק, הוא קיבל נבואה. רבותיי, אתם יודעים כמה עבודה אדם צריך לעשות כדי להגיע לנבואה? תקראו את המסילת ישרים, תראו עד להגיע נבואה כמה עבודה צריך. אתה צריך לחכות איזה 1,000 שנה. והוא הגיע לנבואה בחינם. השם נתן לו את הנבואה אפילו שהוא חמור. מה הוא עשה עם זה? למה השם נתן נבואה לבלעם? חז"ל אומרים שלא יבואו גויים בטרוניה, בטענה לקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא. יגידו לו, ריבונו של עולם, מה אתה בא אלינו בטענה שלא חזרנו בתשובה? אם היית מביא לנו נביא, כמו שהבאת לעם ישראל את משה רבנו, גם אנחנו חוזרים בתשובה. אמר להם, קחו נביא. הביא להם את בלעם, מיסטר בילי. והחבר שלו בלק, זוג, צמד רעים. לא לחינם, הלך זרזיר אצל העורב אצל אושל שהוא בן מינו. החמור הלך אצל האהבל. ביחד. מה עשה בלעם? לא רק שלא תיקן את האומות, לא רק שלא יחזיר אותם בתשובה. חז"ל אומרים, עד שבא בלעם, כל האומות, רבותיי, כל האומות היו גדורים בעריות. אין דבר כזה חוסר צניעות, גם אצל הגוי הכי רחוק. אין חוסר צניעות. יש זהירות. מלבושים, הכל. מה שאתם רואים היום, את כל האופנה המטורפת, זה הכל בא מבלעם. אני מכירים את האמרה שאומרת, בלעם בלק, בלעם ראשי תיבות, בנות לכו עימיני, בלק, בנות לכו קצר. כן, הם היו מראשי האופנה בצרפת. זה שני המעבולים האלה. נו, מה עשה בלק? מה עשה בלעם? עד אותו דור שבא בלעם, כל האומות העולם יוגדר בעריות. בא בלעם ופרץ אותם בעריות. מה עשה בלעם עם הכוח של הנבואה שלו? מה הוא מחפש לעשות? במקום להרים את העולם, כמו שהשם רוצה, כמו שהאומות באים בטענה, לחזק אותם, מה הוא עשה? הוא דרדר אותם. במקום להרים את העולם למדרגה של ישראל, מה הוא רוצה לעשות? להשאיר, להרים את העולם למדרגה של זוהמה וזימה, ולמחוק את העם של הקדוש ברוך הוא. אתם קולטים מה הולך כאן? הוא בא לקלל עם, בלעם, בלוע הזה. תראו איזה טיפש. לאן הוא יכל לנסוק? ומה הוא עשה עם עצמו? לאן הוא הגיע? איפה המחשבה של גדולי תורה? איפה המחשבה של אלה? סיפור קטן. סיפור קטן. תראות מה זה מחשבה של עמלי תורה. בלעם, הוא מוכן להרוג עם שלם במילה אחת. שואה. עם שלם, למחוק אותם ברגע. הוא חלילה יכל לעשות את זה. אם הקדוש ברוך הוא נותן חס ושלום את הרגע הזה באותו יום, אין. קלם. תראה איזה אכזר. זה יותר מהיטלר פי מיליון פעם. בשנייה אחת. על מה? בצע כסף. בלא ביתו כסף וזהב. איזה רשע זה. כסף? לא אכפת לך מאחרים? איזה מוח היה לגדולי ישראל, להבדיל מיליארדי הבדלות. בואו תראו. רבי אריה לוין, עליו השלום, שהיה בירושלים גדול עולם, צדיק יסוד עולם, רבם של האסירים, היה קודש קודשים. קודש קודשים היה האיש. הוא היה הולך לבית חולים של מצורעים, זה לא המצורעים שבתורה. צרעת שבתורה זה לא מחלה, זה סתם כתם בעור, אין בזה שום מחלה. צורעים בר מינן זה אנשים שנופלים להם האיברים. אנשים שמדבק מאוד, הם מתים, אין יציאה משם. הוא היה הולך, יושב איתם בפנים, לומד איתם תורה ומעודד אותם ולא קרה לו כלום. הוא אמר, אני חייב לעודד אותם. לא קרה לו כלום.
הוא היה נכנס לתוך בית הסוהר ויושב עם האסירים. כל הסוהרים הבריטים היו מכירים אותו, אז שלטו פה הבריטים בארץ. היה עוצר, הוא היה הולך ברחובות. מה אתה עושה פה? אני רבי אריה לוי הולך בית סוהר, כנס. יום אחד היה יהודי אחד, שהיה בבית סוהר, הוא ביקש מהשלטונות, תנו לו ללכת הביתה לשבת. אמרו לו, איזה שבת? אם הוא ילך לא יחזור. אמר להם, אני אכנס במקומו לבית סוהר בשביל שהוא יצא. אני ערב. הוא היה בכלא, והוא לא חזר. מה בו לזה? שבוע שלם הוא יושב בכלא, חיכה למדרוב הזה. וכשהוא בא הוא חיבק אותו. אתם מבינים מזה רבי אריה לוי? מטורף, זה לא דברים הגיוניים. אי אפשר להבין מזה אהבה של גדולי ישראל לפשוטי העם. אתם מביאים לי, בנט, שמנט, אנשים שרואים אותך ממטר, אנשים שפיהם דיבר שווה ימינה ממין שקר. זה הדוגמה שלנו. אז רבי אריה לוין, רבותיי, לפני מותו, היה קצת מרגיש כבר שהוא הולך להיפטר מן העולם. בחיים הוא לא צבע את הבית שלו, בחיים. הזמין צבעי וצבע את כל הבית. הצבעי אומר לו, מחילה כבוד הרב, אבל איפה היית כל הימים? עכשיו נזכרת לצבע את הבית? מה זה? אמר לו, אני אגיד לך, אני לא הייתי צבע את הבית לעולם, זה בכלל לא מעניין אותי. אמר, אתה יודע למה אני צבע את הבית? אומר, זה מחשבה, בן אדם הכי יפטר מן העולם, מה אני חושב? ברגע שהוא ייפטר מן העולם, אומר הרב, שהוא ייפטר מן העולם, יבואו, יישבו שבעה בבית שלו, מה יגידו כולם? תראה איזה בנים יש לו, לא דאגו לאבא שלהם, שיתביישו להם. אני צובע את הבית, שאולי להם מה להגיד. תראו על מה הוא חושב. הבנתם מה זה מחשבה של גדולי תורה? איפה המוח? מה אתה? מה אכפת לך אתה? לא! מה יגידו? שלא יהיה חס ושלום לעז על בניו. איפה החשיבה? איפה החשיבה האמיתית? הרגש האמיתי, הרגש האמיתי. לא דמעות של תנין, אנשים שמשקרים אותך, רוממות הדמוקרטיה בגרונם, בחרב פיפיות בידם. שקרנים, אכזרים. האנשים הכי אכזרים עלי אדמות. אם יש מישהו בעולם שאוהב, באמת, זה מי שלומד תורה. תדעו לכם, התורה מעדנת את האדם וגורמת לו לאהבת ישראל. אדוני אלוהיו דימו ותרועת מלך בו. מי זה? לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. אומר הבעל שם טוב, מי זה היהודי שהוא קרוב לבורא? מי זה? לא הביט אבן ביעקב, הוא לא ראה אבן, אומר הבעל שם טוב, אפילו ביעקב, היהודי שנמצא בעקב, היהודים הנמוכים, הוא לא ראה בו חיסרון. בעל שם טוב הקדוש היה אומר, דעו לכם, היהודים הפשוטים, עובדי הכפיים, היהודים הפשוטים שאין להם מה לאכול וכל יום הם חיים מהיד לפה, הם הכי קרובים לשם, הם בחינת אוכלי המן. למה? אין להם מה לאכול וכל הזמן הם בקשר עם הבורא. אומר, אבל העשירים הם מסכנים, הם לא צריכים את השם. לא הביט אבן ביעקב, באנשים שנמצאים בעקב, היהודי הזה לא רואה אבן, לא ראה עמל בישראל. בישראל זה התלמידי החיים, הוא גם לא רואה בהם עמל, הוא לא מסתכל לראות את החסרונות שלהם. זה איש שהשם אלוקיו עמו, זה איש שהקדוש ברוך הוא איתו. מי יכול ללמוד להיות בן אדם נורמלי? איפה מלמדים את הלימוד היפה הזה? רק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל. כי נחלים ניטיו, כגלות עלי נהר, כמו שהנחלים הללו מעלים את האדם מטומאה לטהרה, כך בתי כנסיות ובתי מדרשות מעלים את האדם מטומאה לטהרה. תדעו לכם, זה לא גימיק, זו מציאות. ברחובות יש גימיקים, בתורה אין גימיקים. תורה זה הכל אמת, אמת תורתנו הקדושה. אותו בלעם טיפש, קיבלת כוח, טמבל, מה עשית עם זה? הוא הלך ושבר עם זה אגוזים, ייתן לבלעם, בלק מלוא בתו כסף וזהב. מה בסוף? גמלה בעה קרנה, עודנה דאבו לגזיזו מיני. הגמלה לחפש קרניים, כמה דמוזניים הורידו לו. הוא קיבל בסוף כסף? בעת אותו בלק, אמר לו, אתה ברח לך עם נקומך, כי מנחה השם מכבוד. הוא לא קיבל כסף. אבל מה הוא בקבע אחר כך לקבל כסף? בפרשת מנחה, אז פרשה הבאה. מה הוא בא לקבל כסף? על ההצעה שהוא נתן לו להחתיא את בנות ישראל בזימה וניוף. להחתיא את בני ישראל בזימה וניוף. לך יעצך אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. בנות מואב, תדליק אותם. השם שונא זימה. הכל השאר כבר תשאיר לי. הכל בסדר. מתו 24,000 מישראל בנס. היו צריכים למות כולם ולא חיליתי. ולמה הוא בא? כתוב שהוא בא. למה הוא בא? בלעם הגיע למה? ליטול שכר של מותם של 24,000 מישראל מבלק. אבל מה? הוא לא זכה לקבל את הכסף אפילו. מה כתוב שם? ואת בלעם בן באור הקוסם? וואה, תראו איזה מדרגה הוריד אותו, מי נביא לקוסם?
הוא היה נביא, פתאום אתה רואה אותו מוציא מהכובע יונה. מוציא שפן מהכובע. אבל, זה מה שנהיה את הקוסם. אתה רואה אותו מוציא מטפחות מהפה. משוגע, משוגע, תראה מה עשית, אבל. אם היה עד היום, רבותיי, אותו בלעם שומר על מה שנתנו לו. ומשתמש באמת במה שנתנו לו באותה נבואה לרומם את העמים. אתם יודעים, עד היום היו מזכירים אותו בהערצה גלויה ואומרים בזכותו יגן. היו אומרים בלעם הקדוש. והיום השם הנצמד אליו במילים, כמו שלהבדיל אלף אלפי הבדלות, עכשיו מה אמרנו? הוא החיים הקדוש אוטומטית. להבדיל מיליארדי הבדלות, שאתה אומר בלעם, מה אתה אומר בלעם? הרשע. קיבל פלומבה. הוא איבד את הכל. היה לו עיניים גדולות. היה לו תאווה, הוא היה משוגע על כל המוח שלו. הוא נמנע בתוך משנה, במסכת סנהדרין. זה כתוב שחור על גבי לבן. ומה שכתוב בהלכה, גם תעשה סלטות, זה לא יעזור לך. שלושה מלאכים וארבעה אדיוטות. זה פרק חלק. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא שנאמר, ואלו שאין להם חלק, שלושה מלאכים וארבעה אדיוטות אין להם חלק. מי זה ארבעה אדיוטות? סימן שלהם זה א', ב', ג', ד'. אחיתופל, בלעם, יחזי, דואג. בלעם הוא השני בתור. אין לו חלק לעולם הבא. תראו לאן הוא נפל, נביא. אין לו חלק לעולם הבא. טיפש! היית יכול להיות ניסה בהערצה על כל פה, ומה היום אומרים? תהיה נשמתו צורך בצורך המפתחות. מה נשאר ממנו? מה בול ומדרוב. למה? אין לו שכל, הוא לא ידע להשתמש בזה נכון. רבותיי, לנו יש את המצבור, את המאגר, את המטען הגדול. מצבור של כוח, מאגר של כוח. בית כנסת, בית מדרש. יש לך זמן בשבת יהודי, לך לבית כנסת. לך לשיעור תורה. לך תלמד חברותה. אתה ביום יום חוזר מהעבודה, אני מבין שאתה עייף. דע לך, 5 דקות שלך שוות כמו 10 שעות של בן תורה. כי קשה לך. לך, תקבע חברותה 10 דקות ביום. 5 דקות, חברותה. תלמד איתו הלכה 2, מה שתספיק. תעשה 10 דקות. תלמד, אל תהיה מנותק מהתורה. תדע לך, התורה מעלה אותך מתאומה לתארה. אתה רוצה להיות בילי? אתה רוצה למות כמו בלעם חלילה? אני מאמין שאתה לא רוצה. אני מאמין שאף אחד מאיתנו לא רוצה שתשיג אותו בושה ליום הדין. אף אחד לא ירצה להגיע לזה. אנחנו פה בעולם הזה לא יכולים לסבול איזה מישהו שירד עלינו בעבודה, זה מכניס לנו דאון לשבועיים. איזה מישהו ירד עליך בקיוסק, שבועיים דאון אתה. איזה שכן צעק עליך, מכניס אותך למצב שאתה אוכל את הבטן שלך. אבותיי, לא שכן צעק עליך. לא לפיד ולא ראש הממשלה. לא ימות לך בכיכר העיר, צעקו עליך ליד כל העיר, וגם לא כל יד, כל הגלובוס, לעיני כל המצלמות שבעולם, וכולם רואים אותך. אח שלי, הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו עומד וצועק עליך. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אוי, מי יחיה מסומו אל, אומר בלעם הרשע. מי יחיה מסומו את הדברים האלה אל ליבו. מהפחד אתה צריך למות. לעמוד לדין לפני הקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר, ממשפטיך יראתי. דוד המלך, שלא מפחד מכלום. לא עריות, לא דובים, לא נמרים. פרק את כולם, גוליית, עשה ממנו פורפרה. ממשפטיך יראתי. אני רועד. לא יצדק לפניך כל חי. אדם לא יפחד מדינו של הקדוש ברוך הוא. הרי שמה הולכים להעמיד אותך, אנחנו אומרים בתפילה שלא נבוש ולא נקלם ולא ניקשה לעולם ועד. מה זה? בושה של עולם ועד. בושה של עולם ועד. בעולם הזה הבושה היא זמנית. עובר יום, יומיים, שבוע, נגמר, נשכח. שם אין שכחה לפני כיסא כבודך, שם אין שכחה. בן אדם שמתבסס זה ביזיון. אדם יגיע לשמיים, אומר רבנו, הערים מעמידים אותו ומראים את כל מה שעשה. סרט. שמו מסך גדול של היורו, יעשו לך יורו. ומראים את כל מה שעשה כל ימי חייו, ליד מי? ליד כל הדורות, מאדם הראשון ועד אותו יום. כולם צופים בזה. האבות הקדושים, כולם רואים את כל העבירות שעשית בחדרי חדרים. שום דבר לא מוסתר, הכל גלוי. אם תרגום, גם מה חשבת? אתם יודעים מה זה? איך אני אעמוד שמה? אח שלי, תשובה אחת מוחק הכל. תשובה אחת, הכל נמחק. אתה יודע איזה כוח יש לתשובה? יש למישהו רבותיי מושג ריסט. הכל נמחק. יש עוד לכם שאלה, אם היה כזה מושג לעשות תשובה
במס הכנסה. איך אתה עושה תשובה? נמחק ככה כל התיקים. תאמינו, היינו שורפים את מס הכנסה. כולם עושים תשובה. מה זה תשובה? חי בתשובה, נולד, קם עם תשובה, שלא יקומו בכלל. אני לפני, עוד לפני שיקומו, אני רק עושה תשובה. אתם מבינים, רבותיי, זה לא מס הכנסה. זה שם למעלה, זה... אין לי מי לשחק בכלל. מס הכנסה, הוא מכיר את ההוא, הוא מכיר את ההוא, דחף לו 50 שק, 50 אלף, דחף לו זה, סידר לו. שם אין לי מי לדחוף, אין לי מי לדבר שם. שם הכל מלאך, גבייתו כתרשיש, אתה רק רואה אותו. גם אם יכלת להגיד משהו, כבר נעלם לך המילים. נו, מה תגיד לו? אתה רוצה גלידה? מה אתה יכול להגיד לו? מה אתה יכול להתעסק שם? שם אין מכך שוחד, אין כלום. מסכן בלעם. ומסכן אותו אדם שילך אחרי דרכו של אותו הבלעם הזה. אשרי אותו אדם, רבותיי, שיכניס את עצמו ויטבול את עצמו במים טהורים, במי התורה. אין מים אל התורה שנאמר, אוי כל צמא לכו למים. דעו לכם, אחים יקרים, יעבור עליך מה שיעבור כל החיים שלך, יתהפך העולם, לא יודע מה יקרה. אל תעזוב, כי לקח טוב נתתי לכם תורתי, אל תעזובו, תדבק. ורוד דווקא בה, רוד דווקא. רוד דווקא במה? בה. רוד דווקא בה, במה בה? כך רוד ביחד עם ממניה? תורה. רות הבינה שרות בלי אה זה רותי. אבל רות עם אה זה כבר תורה, זה שלמות. הגעתי לתכלית שלי, אז אני אהיה בת של עגלון. מה ייקח אותי על הסוסים, העגלון, המדרוב הזה? מה יהיה לי מזה? העולם הזה? מה שווה? ורות דווקא בה, אני רוצה תורה. מה זכתה רות המואביה? העגלון מלך מואב, המדרוב הזה, מאיפה הוא יצא כל הסיפור הזה? זה יצא מבלק. בלק זכה, שיצא ממנו רות המואביה, למה? מה הזכות שלו? תגידו לי, המדרוב הזה זוכה שצא ממנו משיח? מה? זה משיח מוציא מאחד כזה? אני אפילו את המשגיח לא הייתי מוציא ממנו. איך משיח? איך יצא המשיח מבלק? אומרים חז"ל, בגלל שהקריב 42 קורבנות לשם יתברך, ואפילו שעשה את זה לא לשם שמיים, זה הפוך מלשם שמיים, הוא הקריב את זה בשביל לעקור את עם ישראל. תראו מה זה כוח של מצווה, כוח של, של קורבן. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, תראו מה יצא. אומר הרב חידה, מפחיד, מפחיד. אומר הרב חידה, אני הבאתי את זה באלון, אתם תראו את זה אחר כך. אומר הרב חידה, בלעם, בלק אומר לבלעם, ואתה לך נערה לי את העם הזה. לך נערה את העם הזה, מה זה ערה לי? הוא אומר, תראה, אני מבין שממני הולך לצאת דוד המלך, וזה יהיה המשיח שלהם. ערה לי, הוא אומר שהוא מוכן שיקלל אותו, שלא יהיה לו זרע, ייקח שלא יצא את דוד הזה. אתם הבנתם? לך נערה לי, הוא אומר לו, קלל אותי, שלא יהיה לו זרע בכלל, הוא אומר שלא יהיו לו ילדים, שלא יצא דוד. עד כדי כך. ממש כמו זנדברג. לא אותו דבר, זה לא להאמין. הם מוכנים לעשות הכל, הם יראו לעצמם ברגליים הכל, רק שלא יהיה דוסים במדינה. אתם מבינים מה שהולך? אבל אם הם היו מבינים מה תורה נותנת לעם ישראל, רבותיי, אתמול בלילה, אתמול בלילה, השתבח שמו של מלך מלכי המלכים, הבורא יתברך, התרגשתי עד עומק נשמתי. עיניי זלגו דמעות, השערות שלי עמדו. כל בשרי נעשה חידודים חידודים, ביקשו ממני לבוא לתת דרשה בבית ספר, מסיבת סיום, סוף שנה, בבית ספר של וולפסון, בית ספר חרדי. עשו את זה באיזה אולם ספורט בהרצליה. ואתה הגעתי לשם. לראות בהרצליה את ילדי ישראל שלומדים בתלמוד תורה. אחים שלי, אתם הייתם צריכים לראות את הברק בעיניים, את הקדושה, את הטהרה. זה משהו ש... אני עומד לעצמי ואני אומר, ריבונו של עולם, ראו, בואו תראו מה בין בני לבין חמי. תראה לי ילדים בגיל הזה, 7, 8, 9, 10, בספר חילוני, תסתכל על אלה. מלאכי שרת. הם עשו, שמו אותם למעלה, הם עשו במקהלה. הגבישו אותם בגדים יפים ומסו מקהלה. הם מסו מקהלה. רבותיי, הם שרו בן אדם. אתם מכירים את השיר? בן אדם עלה למעלה עלה. כי
כוח עזבך, יש לך כנפי רוח, יש לך כנפי נשרים. רבותיי, אני רוצה לומר לכם, אני הצטמררתי. איזה קול, איזה מקלה, איזה ילדים, איזה קדושה על הפנים. איזה, מה אני אגיד לכם? אתה רואה את המסיבה, אתה רואה את הילדים יושבים, כולם עם חולצות לבנות עם ציציות בחוץ, אתה מתגאה להיות שייך לעם הזה. וואלה, תבוא למסיבת, מה זה היה מסיבת סיום, מסיבת סידור, מסיבת חומש? כי היה קורונה, אז עשו את הכל בחד המחת. לך למקום של מסכנים, לא לומדים תורה. איך יראו הילדים שם? זה יש לו קרחת עם פס באמצע. זה יש לו בצדדים שערות, קרחת באמצע. זה יש לו פסים פסים, מעבר חצייה לכינים. זה יש לו עגילים. זה יש לו חישוק בתוך הגבה. אתה מסתכל, אתה אומר, מי ילד לי את אלה? ריבונו של עולם. זה בני ישראל? זה הצורה של יהודי? זה דברים שרואים בחוץ לארץ בטונות. סיפרתי לכם על אותו יהודי שהגיע לסין. הרב ארם צבר. שהוא היה חילוני וגדל בתוך קיבוצים, ולא ידע מילה של תורה, קשר לתורה, לא ידע הלכה מה זה יום כיפור. והוא היה בסין ולמד קונג פו ולמד, והגיע למקדשי השאולין למעלה למעלה. ועד כדי כך הוא ידע את השפה הסינית יותר טוב מהסינים, יש להם לא יודע כמה אותיות, אמרו לי, 300, לא יודע כמה, את כל האותיות הוא ידע. ולקרוא, והיה מגיש חדשות בסינית, תבינו על מה אני מדבר איתכם. אותה יום אחד הוא יושב עם סינים, הוא לא יהודי, הוא אומר להם כן. ספר לנו משהו מהיהודים, עם הנצח. עם הנצח. לא שמע את המושג הזה. תן לנו משהו משלכם. אז הוא אמר לה, יש לנו אירוויזיון, פסטיבל. זה גם לנו יש. תן משהו מהעם היהודי. אומר, כל כך התביישתי שלא ידעתי מה להגיד להם. מה יש לנו בעם? עד שמשהו אחד נזכרתי. שפעם הייתי אצל סבא שיש לו זיקה ליהדות, והיינו בליל הסדר, סיפרתי להם על פסח. הוא, פסח, פסח, או, עם ישראל, או. איך הם התלהבו? הוא אומר, זה גרם לי ללכת לחפש על השורשים שלי. שהוא חזר לארץ, הוא חזר בתשובה. הוא הלך לסמינר והתחזק. מה אתה מספר לי על משהו שיש לנו? אחד בא, אומר לאסקימוסי, מה יש לנו? מה יש לכם? הוא אומר, יש לנו קרח. שוגע. מה אתה מוכר קרח לאסקימוסי? ספר לנו על משהו שאין לנו? זה יש פה בלי סוף. רבותיי, ידעו לכם, הכל יש בעולם. הכל מה שיש פה יש שם. יש דבר אחד שאין לאף אחד. כי לקח טוב נתתי לכם, לכם ולא לאף אחד אחר. רק לנו. תורה ניתנה לנו, תורה ציווה לנו, ולא להם. ברוך אלוהינו שמראנו לכבודו ובדילנו מן התועים. אם יש משהו שאתה יכול לקפוץ ולהגיד, יש לי רק, רק לי יש, ולך אין, זה התורה. אותו גם לא יש. מדעים גם הוא לומד, מדעי רוח, מדעי חולי רוח, גם הוא לומד. איך סיפר לי נתן אל שיהיה בריא? הייתה איזו אישה אחת עכשיו בארצות הברית, והיא היא לומדת קרימינולוגיה, והיא חוקרת את הקרימינלים. והיא התחילה להסביר אותם, והיא מסבירה אותם, והיא מבינה אותם. והיא הלכה אתמול בלילה, יהודיה מסכנה, הלכה אתמול בלילה באיזה רחוב של קושים, והם שחטו אותה. וההורים שלה מה אומרים כנגד? חבר'ה, תתרמו כסף לדאוג לקושים שלא יהיו קרימינלים, שנוכל לדאוג להם. אתם מבינים על איזה עולם אנחנו בדרך? אם זה לא היה עצוב, זה היה מצחיק. אנשים כנראה לא יכולים ללמוד כלום. יש אם אפילו הפתחה של גיהנם אינם חוזרים בתשובה, זה פשוט לא יאמן. אתה רואה את מאמרי חז"ל לפני הפרצוף שלך מדויקים עד להפליא. אני סיפרתי להם השבוע, אני זוכר שפעם מישהו הראה לי סרטון על... הראה לי במחשב, אמר לי, מה לא שמעת על זה? אמר לי, בוא תראה, יוסי שריד, כתב טלוויזיה מראיין אותו. הוא מספר לו שהוא היה משהו מת במוות קליני בדרך לאילת, הוא נוסע באוטו לאילת, בדרך למלון, פתאום הוא מת, והוא רואה את הנשמה שלו עולה, והוא רואה את הגוף מלמעלה, הוא מסייר הכל. אומר לו, זה מהטלוויזיה, יוסי, יוסי, אני מאמין, זה אתה אומר את זה? אומר לו, כן אני. מה זה אמת? אמת לעמידה. אומר לו, רגע, רגע, אתה רוצה להגיד שאני הולך עכשיו להודיע הודעה דרמטית שיוסי שרין חוזר בתשובה? אומר לו, מה פתאום? אומר לו, אבל אתה ראית? אומר לו, אתה יודע שזה נגד האידיאולוגיה שלי. מה? אחד רואה שוטר, אומר לו, אתה עצור. אומר לו, אתה יודע שזה נגד האידיאולוגיה שלי.
דיאולוגיה, לא דיאולוגיה, כנס לניידת, יא. יבוא לשמה, יבוא למלאך המוות, אתה יודע שאתה נגד האידיאולוגיה. יהיה אותו לבורא, בנו שלום, אתה יודע שאתה נגד האידיאולוגיה שלי, מבחינתי אתה לא קיים. רשעים על פתחה של גיהנם לא חוזר בתשובה. לא משתנה, מוח שלו מעוות. אבל אין לך טענה עליו, הוא פשוט מסכן, הוא מעוות. אתה בתוך תורה, אתה לא מבין את זה כי אתה נמצא בתוך אור. מי שבתוך אור לא יכול להבין מי שנמצא בתוך חושך. רבותיי, בואו נתקרב לאור הגדול. בואו נטבול בים התורה. כנחלים ניטיו, כגנות עלי נהר, כעלים נטע אדוני. יזכה אותנו הקדוש ברוך הוא לאור באור החיים, אורו של האור החיים הקדוש. ישפיע שפע קדושה וטהרה על כל עם ישראל. יעמוד בתפילה אור החיים הקדוש על כל כלל ישראל, על התורה ועל התלמידי חכמים ועל תינוקות של בית רבן ועל... שלא יעל, שזממו אל תפק, שהשם לא ייתן שהזמם יצא מפיהם, יסגור להם את הפה, שלא יצליחו להזיק לתורה, שלא יצליחו להזיק לעולמה של תורה, לאברכים, לכל קודשי ישראל. ברולם יעזור שבקרוב הממשלה הזאת טיפול, טיפול, טיפול בעזרת השם, דקום לנו בעזרת השם ממלכת משיח, לא ממשלות ולא כלום, ממשלת משיח, והיה אדוני למלך על כל הארץ, והיום הוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד, אמן כן יהי רצון, חזקו וימצאו.